היום בו נעלמו המילים. כתבה ריקי זקן. זה היה יום רגיל, לא חם מדי, לא קר, ובחוץ מקרית ומקר, ואינם אומרים דבר, לא שלום, לא מה נשמע. כך ביום רגיל שקע העולם בדממה. כולם מחייכים, מסתובבים בדרכים, ואיך יכולתי להבין מה טוב לו, מה לה, ואף אחד אינו אומר מילה. נאחזתי בשתיקתי, גם אני הבנתי, בין צלילים, הגיע היום בו נעלמו המילים. נעלמו המילים מן העולם, כעת שותקים כולם, ממשיכים בשקט במלאכתם. נעלמו המילים מהעולם, נעלמו המילים, אך הצהוב של השמש התחזק, הצהוב של השמש כעת מרתק. כל אחד מבין אותה אחרת, מבין אותה אחרת, בשקט, נעלמו המילים, אך את כולם כעת, השמש מעניינת. וכולם מנסים להקשיב מה היא אומרת, האם היא אומרת, כל אחד מבין אחרת, בשקט. כי כשנעלמות המילים, מתחזקים הצבעים, ואפשר לשמוע את השמש, אומרת בלי מילים. נעלמו המילים, נותר רק צחוק, שאפשר לשמוע מרחוק, אפשר לשמוע את הכחול, את הירוק. היום בו נעלמו המילים, והותירו צלילים, במקור ציפורים, שתקו החברים. עין טובה, רואה חבר טוב, לב רגיש, מרגיש, חלום מתגשם, בתום. בלי מילים, נותר רק צחוק, שאפשר לשמוע, מרחוק.